אהלן, מחזור ס"ג מדרשייה, שיהיה לכם בהצלחה, שיהיה לכם כל הטוב שבעולם. הם ענקיים, אני מה זה אוהב אתכם, ומה אני אגיד לכם, שיהיה לכם כל הטוב שבעולם, ונאמר אמן, תקלעו ותנו בראש לכל קבוצה שבאה מולכם. אתם מספר אחד. אהלן, מחזור ס"ג מדרשייה, שיהיה לכם המון בהצלחה בהמשך. אתם יודעים ככה, אתם מסיימים את הלימודים ועכשיו אתם סוג של לפני עצמכם, אז מאחל לכם המון בהצלחה, תצחקו הרבה ושיהיה לכם אחלה הצגה. ביי. המון מזל טוב על ההכתרה במדרשייה לכל מחזור ס"ג, שתצליחו, שתעשו הרבה מצוות, שתצאו עם הרבה מי דלח ושתאכלו הרבה קני דלח בקטע טוב. ביי, בהצלחה. לתלמידי מחזור ס"ג, סג, חג פורים שמח. אני מאחל לכם הצלחה, אני מאחל לכם שתהיו יצירתיים ותעשו פורים שמח באמת, ותחדשו את המסורת הכל כך מפוארת של תלמידי המדרשייה שהיו בפרדס חנה והיום הם בכפר סבא, ואין סיבה, ממש אין סיבה שלא תחזירו עטרה ליושנה. שיהיה לכם בהצלחה. אוקיי, אז למחזור ס"ג במדרשייה פה בכפר סבא, אתם עומדים, אני אביא לסיים את שנת הלימודים שלכם. אני מאחל לכם כל טוב והצלחה, ושתמשיכו בדרככם ותעשו חיים, תצאו לבלות, תעשו חיים, ותחשבו שגם מחוץ ללימודים אפשר ללמוד דברים, מחוץ למדרשה, מחוץ לבית ספר. שיהיה לכם בשעה טובה ומזל טוב. לכל מחזור ס"ג אני מאחל לכם בהצלחה בהמשך הדרך, תעשו חיים, אני מניח שאתם אחלה בחורים, אני אוהב אתכם, בהצלחה. למחזור ס"ג, שיהיה לכם שנה טובה, שנה מוצלחת, אני מקווה שההצגה תהיה מרשימה כמו השנה שלכם, שיהיה לכם המון בהצלחה בדרך החדשה, ויישר כוח. למדרשייה ס"ג, בהצלחה, מנהלת הליגה אחריכם, בהצלחה. מחזור ס"ג, שיהיה לכם בהצלחה, תקראו את כולם. מחזור ס"ג, הרבה בהצלחה בהמשך הדרך. שיהיה לכם, עכשיו הסבירו לי, שתהיה לכם הכתרה מדהימה, מה אכפת לי?